שלום, אני גלית סליקטר, משוררת, ואני בחרתי לקרוא מתוך פרויקט בן יהודה את גילוי וחיסוי בלשון, המאמר מאת חיים נחמן ביאליק, מאמר שהוא בעיניי ובעיני רבים מאמר מופתי וגם יפהפה לטעמי. גילוי וחיסוי בלשון, חיים נחמן ביאליק. בני אדם זורים בכל יום לרוח, בכוונה ולפי תומם, מילים, חומרים, אותן ואת צירופיהן השונים, ורק מועטים מהם יודעים או מעלים על לב מה היו המילים ההן בימי גבורתן. כמה מאותן המילים לא באו לעולם אלא אחרי חבלי לידה קשים וממושכים של דורות הרבה. כמה מהן הבהיקו כברקים פתאום ובטיסה אחת האירו עולם מלא. דרך כמה מהן נמשכו ועברו מחנות של נשמות חיות, נשמה הולכת, נשמה באה, וכל אחת הניחה אחרי הצל וריח. וכמה מהן שימשו נרתיקין למכניסמוס דק ומורכב מאוד של מחשבות עמוקות והרגשות נעלות בצירופיהן ובצירופי צירופיהן הנפלאים ביותר. יש מילים הררי אל, ומילים תהום רבה. יש שבמילה קטנה אחת נגנזה כל תמצית חייה, כל השרת נפשה של שיטה פילוסופית עמוקה, סך הכל של חשבון עולם שלם. יש מילה שהכריע בשעתה עמים וארצות, מלכים הקימה מכסאותם, מוסדות ארץ ושמיים הרגיזה. והנה בא יום, והמילים ההן ירדו מגדולתן והושלחו לשוק, ועתה בני אדם מגלגלים בהן מתוך שיחה קלה כמי שמגלגל בעדשים. היש לתמוע על כך. אין מהררים אחרי מידות הטבע. כך מנהגו של עולם. מילים עולות לגדולה ומילים יורדות ונעשות חולין. ובעיקר הדבר, הרי אין לך בלשון מילה קלה שלא הייתה בשעת לידתה גילוי נפשי עצום ונורא, ניצחון גדול ונשגב של הרוח. בשעה שנדהם, למשל, אדם הראשון מכל הרעם, כל אדוני בכוח, כל אדוני באדר, ובנופלו על פניו מוכה תימאון ואחוז חרדת אלוהים, פרצה אז מפיו מאליה, נאמר, בחיקוי לכל הטבע, מין עברה פראית, מעין שאגה חיה, קרובה לכל רררר. זה הנמצא בשמות ערם של הרבה לשונות. האם לא הביא קריאה פראית זו גאולה גדולה לנפשו הנדהמת? האם בקריאה זו, הד נפש שנזדעזעה לכל מעמקי מצולותיה, נתגלה מגבורת היצירה, מחרדתה ומצהלת ניצחונה בשיעור פחות מאלה המתגלות ב... דיבור מוצלח בעל תוכן נשגב שעלה ביד אחד החוזים הגדולים בשעת עליית נשמה? האם באותה הברה קלה, גרגר המילה העתידה, לא נכרחה מסכת פלאים של הרגשות בראשית, הרגשות עזות בחידושן או חבירות בפירוטן, מעין חרדה, פחד, השתוממות, הכנעה, התפעלות, התעוררות לעמוד על נפשו ועוד ועוד כאלה? ואם כן הוא, האם לא היה אדם הראשון ברגע זה אף הוא צייר וחוזה נשגב, בורא על פי אינטואיציה, ניב שפתיים וניב נאמן מאוד, על כל פנים לגבי עצמו, לזעזועים נפשיים עמוקים ומסובכים? וכמה מן הפילוסופיה העמוקה, מן הגילוי האלוהי, כמו שכבר העיר על זה חכם אחד, היה בדיבור הקל אני שהוציא אדם הראשון מפיו? ואף על פי כן, הנה עינינו הרואות שמילים אלה, ורבות אחרות כיוצא בהן, עומדות מובלעות בלשון ולא כלום. הנפש כמעט שאינה נפגעת מהן. תוכן נאכל וכוחן הנפשי פג או נגנז, ורק ליפותיהן שהושלחו מרשות היחיד לרשות הרבים, עדיין עומדות בלשון ומשמשות אותנו שימוש רפלקטיבי ומרושל, בגבולות מצומצמים של היגיון ומסע ומתן חברתי, בתור סימנים חיצוניים והפשטות לדברים ולמראות. הדבר הגיע לידי כך שלשון האדם נעשתה כשתי לשונות שנבנות זו מחורבן זו. לשון פנימית, לשון הייחוד והנפש, שהעיקר בה, כמו במוסיקה, האיך. ייחוד במדור השירה ולשון חיצונית, לשון ההפשטה והכללה, שהעיקר בה, כמו במתמטיקה המה, לחוד, במחיצת ההיגיון. ומי יודע, אולי כך יפה לאדם, שיהיה יורש את קליפת המילה בלא תוכה, כדי שיהיה ממלאה או מוסיף בה, כל פעם מכוחו שלו ומזריח בה מאור נפשו הוא. רוצה אדם בקו שלו, ואילו עמדה המילה הדיבורית כל ימיה במלוא כוחה וזוהרה הראשון, אילו הייתה
מילותה תמיד כל אותה הפמליה של הרגשות ומחשבות שנקשרו בה בימי גבורתה, אפשר שלא היה שום חי מדבר מגיע לעולם לידי גילוי עוצמתו ואור נפשו שלו. סוף סוף, כלי ריקן מחזיק ומלא אינו מחזיק, ומה אם המילה ריקנית משעבדת? המלאה לא כל שכן. על מה יש לתמוה? על אותו רגש הביטחון ועל אותה קורת הרוח שמלווים את האדם בדיבורו, כאילו הוא מעביר באמת את מחשבתו או את הרגשתו המובעת על מי מנוחות, ודרך גשר של ברזל, והוא אינו משאר כלל, עד כמה מרופף אותו הגשר של מילים, עד כמה עמוקה ואפלה התהום הפתוחה תחתיו, ועד כמה יש ממעשה הנס בכל פסיעה בשלום. הרי הדבר ברור, שהלשון לכל צירופיה אינה מכניסה אותנו כלל למחיצתם הפנימית, למהותם הגמורה של דברים, אלא עד רבה, היא עצמה חוצצת בפניהם. מחוץ למחיצת הלשון, מאחורי הפרגוד שלה, רוחו של האדם המעורטלת מקליפתה הדיבורית, אינה אלא תוהה ותוהה תמיד. אין אומר ואין דברים, אלא תהייה עולמית. מה נצחי כפו אל השפתיים. באמת, אין מקום אפילו לאותו מה שיש במשמעו כבר תקווה לתשובה. אבל מה יש שם? בלימה. בלום פה מלדבר. אם בכל זאת הגיע האדם לידי דיבור ודעתו מתקררת בו, אין זה אלא מגודל פחדו להישאר רגע אחד עם אותו התוהו האפל, עם אותה הבלימה פנים אל פנים בלי חציצה. כי לא יראני האדם וחי, אומר התוהו. בכל דיבור, כל נדנוד של דיבור, הוא כיסוי משהו על כורטוב של בלימה. קליפה סוגרת בתוכה טיפה אפלה של תקו נצחי. שום מילה אין בה ביטולה הגמור של שום שאלה. אבל מה יש בה? כיסויה. אין אפקה מינה מה היא אותה המילה. החליפוה באחרת ובלבד שיהיה בה לפי שעה כדי כיסוי וחציצה. שתי החיות צוררות משתי קצוות מקבילות, המוזיקה האילמת והמתמטיקה המסמנת מעידות כאחת על המילה שהיא לאו דווקא, שאינה אלא מין רקמה של תוהו. אלא כשם שהגופים נעשים מורגשים לעין ומסוימים במצריהם על ידי שהם חוצצים במקומה בפני האור, כך המילה מקבלת ישותה דווקא על ידי כך שהיא סותמת כנגדה נקב קטן מאותו התוהו וחוצצת בפני אפלתו, שלא תהה זו מפעפעת ויוצאת עליה לטשטש את תחומיה. היושב יחידי באישון חושך ואפלה ומרטט, משמיע קולו לאוזניו. קורא את שמה או מצפצף בשפתיו. למה? סגולה היא להשיח דעתו ולהפיג פחדו. וכך המילה הדיבורית, או שיטה שלמה של מילים, כוחה אף היא לא בתוכנה המפורש, אם בכלל יש כזה, אלא בהסך הדעת הכרוך בה. העלמת העין היא סוף סוף המקלט הקל והנוח ביותר, אף אם מדומה מפני הסכנה, ובמקום שפקיחת העיניים היא גופה הסכנה, הרי אין לך גם מקלט בטוח הימנה, ויפה עשה משה שהסתיר פניו. ומי יודע, אולי באמת הדיבור שמבראשית נזרק לא מבין שניים, בין אדם לחברו, בתור כלי שרת חברתי, מעין דיבור שלא לשמו, אלא דווקא מפי האדם היושב יחידי, בין אדם לעצמו, בתור צורך נפשי, מעין דיבור לשמו גרדה, בחינת בתוכי משתומם רוחי ועם לבבי השיחה, לא נתקררה דעתו של אדם הראשון, עד שישמיע את עצמו לאוזניו. ואולם, אותו הקול שמבראשית שאלה את הכרת האדם ממצולת התוהו, הוא עצמו עמד פתאום כקיר מבדיל בין האדם ומה שמעבר הלז, כמי שאומר, מעתה אדם, יהיו פניך מכוונים רק כלפי מה שמכאן ואילך. אחריך, אל תביט, ובמופלא, אל תציץ, ואם תציץ, לא תועיל, כי לא יראה האדם את התוהו פנים אל פנים וחי. חלום שנשכח לא ייזכר עוד, אלא תוהו תשוקתך והדיבור ימשול בך. ובאמת, אין הדעה והדיבור שולטים אלא במה שמכאן ואילך, בדלת אמות של מקום וזמן. אך בצלם מתהלך איש, וככל אשר יתקרב אל האור המדומה שלפניו, כן יגדל הצל מאחוריו, וכן לא ימעט האופל מכל סביבותיו. מכאן ואילך, אולי יש ליישב את הכל, בדוחק או ברווחה, אבל יש ליישב.
העיקר שלא יישאר חלל הדעה של האדם רגע אחד פנוי בלא מילים צפופות ורצופות זו אצל זו כקסקסי השריון, ללא רווח בינתיים כחוט השערה. נר הדעה והדיבור, הגחלת והשלהבת, נר תמיד לא יכבה. ואולם, אותו השטח של מכאן ואילך, השרוי בתחום האור המדומה, סוף סוף במה נחשב הוא לעומת ים האין סוף של אופל העולמים הנשאר עדיין ושישאר תמיד מבחוץ. וסוף סוף, הלא דווקא אותה האפלה הנצחית, זו המטילה אימה כל כך, הלא היא לבדה שמושכת אליה כל ימי עולם את לב האדם בסתר ומעוררת בו געגועים כמוסים להציץ ברגע קטן. הכל יראים ממנה והכל נמשכים לה. במופינו נבנה עליה מחיצות שמילים מילים ושיטות שיטות להעלימה מן העין, ומיד הציפורניים חוטטות וחוטטות באותן המחיצות כדי לפתוח בהן אשנב קטן, סדק כלשהו, ולהציץ דרך שם רגע אחד אל מה שמעבר הלז. אולם, שב יגיעת אדם, בו ברגע שהסדק נפתח לכאורה, והנה חציצה אחרת, בדמות מילה או שיטה חדשה, עומדת פתאום במקום הישנה וחוסמת שוב את העין. וכך אין לדבר סוף עד העולם. מילה הולכת ומילה באה, שיטה עולה ושיטה יורדת. והתקו, הישן והנצחי, בעינו עומד, לא ישתנה ולא יתמעט. נתינת שטר על החוב או רשימתו בפנקס איננה עוד פירעון החוב. פורקת היא רק לפי שעה את מסעו מעל הזיכרון ולא יותר. והוא הדין בדיבור ההחלטי, כלומר, בקריאת שם וקביעת סדרים מוסייגים למראות ולצירופיהם. שום תשובה לשאלת המהות אינה מובלעת ועומדת ממילה בדיבור סתם. אפילו דיבור של תשובה והדיה אף הוא אינו באמת אלא נוסח אחר של השאלה עצמה, בתמיהה מתורגם בניחותה. סגנון של כיסוי במקום הגילוי. אילו באנו להפשיט את התוך הגמור האחרון של כל המילים והשיטות סוף סוף, אחרי מיצוי אחרון, לא יעלה בידינו אלא שם אחד הכולל את הכל, שם בין בית אותיות. וזהו. עוד הפעם אותו מה הנורא, שמאחוריו עומד איזה איקס עוד נורא ממנו, הבלימה. אבל בוחר האדם לפורר את חובו לפירורים קטנים, בתקוות שווא להקל בכך את הפירעון, וכשאין התקווה מתקיימת, הוא מחליף מילה במילה, שיטה בשיטה, כלומר, נותן שטר חדש תחת הישן, ודוחה או מרחיב לעצמו את זמן הפירעון. בין כך ובין כך, והחוב אינו בא לידי גוביינה לעולם. מילה או שיטה יורדת אפוא מגדולתה, ומפנה מקומה לאחרת, לא מפני שהוא רק אוכל לגלות, להעיר, לבטל את הטקו, מקצתו וכולו, אלא דווקא להפך. לפי שנשחקה המילה או השיטה מרוב מיוח ומשמוש וחיתות, ואין בה עוד כדי כיסוי והעלמה יפה, וממילא, אין בה עוד כדי סח הדעת לפי שעה. האדם מציץ רגע בסדק שנפתח, ולפחדו הגדול מוצא והנה שוב התוהו, תוהו היום לפניו, והוא קופץ וסותם לפי שעה את הסדק, במילה חדשה, כלומר, אוחז בסגולה הבדוקה לא מכבר, מאחותה הקודמת, כמסיחה את הדעת לפי שעה, והוא ניצול כך מן הפחד. ואל תטמע, הסגולה מועלת למאמינים בה, שהרי האמונה עצמה אף היא אינה אלא היסח הדעת. האין דוגמה קרובה לזה בין המדברים עצמם? אדם, כל זמן שהוא חי ושואף או מתנועע או פועל, ממלא חלל. והכל מובן לכאורה, הכל איתי שפיר. כל שטף החיים, כל תוכנם, אינה אלא השתדלות רצופה, יגיעה בלתי פוסקת של עסח הדעת. כל רגע של רדיפה אחרי, ובאותו רגע גם פליטה מין. וזה, רק זה, כל שכרו. שכר רדיפה, פליטה. הרודף מוצא כל רגע את סיפוקו לפי שעה, לא במה שהשיג, אלא במה שנמלט. והוא הנותן לו צל של קורת רוח וביטחון לפי שעה. כי מי אשר יחובר אל כל החיים, יש ביטחון. אך הנה, מת האדם, וחלל נתרוקן. אין מה שיסיח את הדעת, והמחיצה נסתלקה. הכל נעשה פתאום בלתי מובן. האיקס הנעלם משתרבב לפנינו שוב בכל מורה קומתו, ואנו יושבים לפניו רגע אחד על הארץ, באפלה, אבלים
ודומם כאבן. אבל רק רגע אחד, לפי ששער של חיים מקדים סתימה לפתיחה, והוא מזמין לנו מיד סגולה חדשה להשיח בה את הדעת ולהפיג את הפחד, ועד שלא נסתם הגולל על המת, הוא כבר נמצא אותו החלל שנתרוקם, נתרוקן סתום שוב באחת מן המילות, תהא זו של הספד, של תנחומין, של פילוסופיה, או של אמונה בהשראת הנפש וכדומה. הרגע מסוכן ביותר, גם בדיבור וגם בחיים, אינו אפוא אלא זה שבין כיסוי לחיסוי, כשהתו הוא מנצנץ. אבל רגעים כאלה מעטים מאוד גם בשגרת הלשון וגם בשגרת החיים, ועל פי רוב, בני אדם מדלגים עליהם ואינם מרגישים. שומר פתאים אדוני. ומכל האמור יוצא הבדל גדול שבין לשון בעלי פרוזה ללשון בעלי שירה. הללו, בעלי הפשט, סומכים עצמם על הצד השווה ועל המשותף שבמראות ובמילים, על הקבוע ועומד בלשון, על הנוסח המקובל, ולפיכך הם עוברים את דרכם בלשון בטח. למה הם דומים? למי שעובר את הנהר על פני קרח מוצק, עשוי מקשה אחת. רשאי ויכול הוא זה להשיח את דעתו לגמרי מן המצולה המחוסה, השוטפת תחת רגליו. ואלה שכנגדם, בעלי הרמז, הדרש והסוד, רדופים כל ימיהם אחרי הצד המייחד שבדברים. אחרי אותו המשהו הבודד, אחרי אותה הנקודה שעושה את המראות וצירופי הלשון המכוונים להן כחטיבה אחת בעולם. אחרי הרגע בין החלוף שאינו נשנה עוד לעולמים, אחרי נשמתם היחידה וסגולתם העצמית של הדברים, כפי שנקלטו אלו ברגע ידוע בנפש רואיהם. ולפיכך, מוכרחים הללו לברוח מן הקבוע והדומם בלשון, המתנגד למטרתם, אל החי והמתנועע שבה. עד רבה, הם עצמם מחויבים להכניס בה כל רגע, על פי מפתחות מסורות בידיהם, תנועה בלתי פוסקת, הרכבות וצירופים חדשים. המילים מפרפרות תחת ידיהם, קוות ונדלקות, שוקעות וזורחות, כפתוחי החותם באבני החושן, כפיתוחי החותם באבני החושן, מתרוקנות ומתמלאות, פושטות נשמה ולובשות נשמה. בחומר הלשון בא על ידי כך חילופי משמרות ועתק מקומות. תג אחד, קוצו של יוד, והמילה ישנה זורחת באור חדש. החול מתקדש והקודש מתחלל. המילים הקבועות כאילו נחלצות רגע רגע ממשבצותיהן ומחליפות מקום זו עם זו. ובינתיים, בין כיסוי לחיסוי, מהבהבת התהום. וזהו סוד השפעתה הגדולה של לשון השירה. יש בה מגריית היצר של האחריות, של האחריות, מן האימה המתוקה של העמידה בניסיון. ולמה הללו דומים? למי שעובר את הנהר בשעת הפשרה על פני גלידין מתנדנדים וצפים. חלילה לא להשעות את הרגל על ילבי גליד אחד יותר מהרף עין, יותר מגדי קפיצת הרגל מגליד לחברו הסמוך ומחברו לחברו. בין הפרצים מהבהבת התהום, הרגל מתמוטטת, הסקרנה קרובה. ואף על פי כן, גם אלה יש שנכנסים בשלום מחוף זה ויוצאים בשלום אל החוף השני, לא את הפתעים בלבד שומר אדוני. עד כאן על לשון המילים. אבל מלבד זה עוד לאלוהה לשונות בלא מילים. הנגינה, הבכייה והשחוק. ובכולם זכה החי המדבר. הללו מתחילים ממקום שהמילים קלות ולא לסתום בהם אלא לפתוח. מבעבעים ועולים הם מן התהום. הם עליית התהום עצמו. ולפיכך יש שהם מציפים וגופים אותנו בהמון גליהם ואין עומד כנגדם. ולפיכך יש שהם מוציאים את האדם מן הדעת או גם מן העולם. כל יצירת רוח שאין בה מהד אחד משלושה אלה, אין חיי החיים ורטוי לה שלא באה לעולם.